ברור. נערות קפואים הופכים לקרח. התיאלן זה הגרון הזה. היי קול, אני בדרך. יש מין רעד שעובר בי ולא מהכל. זה מרגיש כמו משהו שחולמים וקשה מדי לזכור. מרגישה אותך, את נמצאת קרוב היום. אז הגעתי ורוצה לומר שלום. כל חיי תמיד הסתרתי, לא אמרתי אף מילה. גלי לי את הסוף, עכשיו את יכולה. איפה את? אולי כבר נפגשנו. רוצה אותך היום לראות, את אחת שחיכיתי לך.